היי, אני יובל. להגיד באנגלית? לא. אה, אוקיי. מה הגובה של יובל שרף? לא מבינה שאמרת שרף, בוא נתחיל בזה. שרף? בדיוק אמרנו, 20 שנה ואיך אנחנו מכירות. שרף. יואו, סורי, חיים שלי. לא, חיים שלי, אבל זה דווקא הזדמנות מעולה להגיד שזה שרף. תמיד אני צריכה לתקן. כל חיי היית שרף מבחינתי, אני ממש מתעשרת. שרף, זה לא נעוד. שרף. בגובה שלי, את לא היחידה. אז השרף. יובל שרף, אהובה שלי. אחרי 20 שנה. סורי, עשיתי. לא, לא, זה הזדמנות מעולה. מה הגובה שלי? 1.70 מטר. 1.70 מטר. מה לי יותר גבוהה? בקצת. השני סנטימטר שחזרה, 4 סנטימטר ש... איך קוראים לילדים של יובל שר? שיהיו בריאים, מתוקים שלי. הבן הגדול שלי בן 6, קוראים לו נורי רפאל. שבן. A.K.A. נורנור, או נורי. והבן הקטן שלי זה לוקה. גם לא יש שם שני, לוקה ברוך שבן. אני בשמות, את מבינה? בגלל זה השרף היה... מדהים. אני יכולה גם להסביר מה כל שם אומר, ומה המשמעות שלו. ברור, זה מעניין. אז נורי, קודם כל זה האור שלי, האש שלי, גם בערבית, גם בעברית. סבא של שלומי הפרסי קראו לו נוריאל, אבל זה לא על שמו, אלא זה בהשראתו. וכל הזמן התלבטנו נורי או רפאל, ובסוף החלטתי להכניס אותה רפאל כשם שני, כי הוא באמת מרפא. וזאת האנרגיה שלו. ולוקה, אז קודם כל כותבים אותו לוקה עם א', שבלטינית זה The Bringer of Light, מביא האור, אחרי אפלה גדולה שחוויתי בדרך עד שהוא הגיע. אז הוא הביא באמת את האור, כפרה עליו. והוא בן שנתיים, ועם א' זה בעצם האותיות של אלוק, כי לכל אחד יש חלק אלוק ממעל. וברוך זה על שם סבא שלי, שיהיה בריא, שבלסט, ושכולנו נהיה מבורכים. יאה, עוד שאלה קטנה, למה היה חשוב לכם לתת שמות שניים? זה פשוט היה חלק, כאילו לא יכולתי שלא. זה לא היה מתוך איזושהי אג'נדה. זה פשוט, רפאל, לא יכולתי לוותר עליו באנרגיה של הזה, וגם לוקה, בגלל שגם אולי זה קצת היה לא ישראלי וזה, והרגשתי שאני צריכה איזשהו משהו שגם יקרקע אותי. בגלל זה גם האלוק הוא מאוד חזק לי שם. האם יובל שרף שרה? לא! אני אשאיר את זה להילה ומלי, באמת, זה הבאסה הכי גדולה של חיי, זה שאין לי טיפת כישרון שאין, באמת, זה לא, אין סיכוי, אין כישרון, אין כלום, והחלום שלי זה כאילו להיות כוכבת רוק. את יודעת, זה לא... אבל זה לא יקרה כבר בגלגול הזה, אבל... אבל בגלל שאת נשואה לשלומי, אז את כאילו מרגישה לא בנוח לשיר לידו? לא, אני מאמין, אני שר לידו, אני אוכלת לו את הראש, כאילו, וגם הילדים לא ברור עוד ממי הם קיבלו את הכישרון המוזיקלי, את מבינה? זה, יש פה עוד הרבה שאלות, אנחנו... שלומי, פנומן. בדיוק. האם יובל שרף ג'ינג'ית אמיתית? בהחלט. בהחלט. אני לא יודעת מה זה אומר באופי. כן, כן, ג'ינג'ית אמיתית גם באופי. לא, אני לא יודעת, אבל יש בזה משהו כזה, כאילו, כמו שתגיד, מה, את שחורה אמיתית באופי? לא, יש לך את הפלפליות. אני ויילד, אני ויילד, אני לא אתת. אמיצה. לא אתת? אמיצה. ג'ינג'ית לא אתת. מי החברות של יובל שר? באמת, ברוך השם, קודם כל, זה, it's true. דבר ראשון, באמת, באמת, ברוך השם, יש לי הרבה חברות, כאילו, חברות מבחינתי זה הערך עליון. לשמור על קשרים עם חברות ולהפוך חברות למשפחה, כאילו, אני ממש ככה חונכתי. כאילו, ככה אמא שלי תמיד אמרה, כאילו, תדעי לשמור על החברות שלך ולתת להם, כאילו, לעשות בשבילם הכל. זה ממש כזה ערך שאני גם מקווה שאני אעביר לילדים שלי. ומי החברות שלי? מה, להתחיל לעשות נעים דרופינג עכשיו? הרבה נשים עוצמתיות וטובות ומקשרות. ובאמת, איזה כיף לנו שאנחנו כאילו, יש משהו וגם להיכנס למסע של תהליך של יצירה, שאנחנו עוברים חוויות כל כך אינטימיות, שבאמת זר לא יבין זאת, שכאילו אתה נמצא עם מישהו כל כך הרבה זמן על סט, ויש לך את היחסים איתו גם בדמויות וגם בחיים, וזה כל כך חשוף. אמרנו את זה ביחד. לא, באמת, ואז זה יוצר איזשהו חיבור שהוא, כאילו ברגע שעברת משהו עם מישהו, אז אני מרגישה שזה משהו שהוא נצרב, שהוא כאילו תמיד קיים, והזיכרונות שלנו והדברים שאנחנו עוברים עם אנשים, זה מה שבונה אותנו, וזה גם מה שמשאיר אותנו
מחוברים לאנשים. אז זה מדהים שיש לנו את ההזדמנות הזאת. וכל פעם עוד, להוסיף עוד ועוד. אני זוכרת, הפרויקט הראשון שלי היה לי ממש שברון לב שהוא נגמר, כי זה כמו ריק כזה שאתה נפרד מאנשים, כמו פרידה. זה אנשים שהופכים להיות משפחה. נכון. ולאט לאט אתה מבין גם איך לשמר את זה ואיך אתה עובר מ... אין, חייבת לחפור. יש לו עוד שאלות? זהו. אני כבר הגעת לערוץ יוטיוב של יס. מה, לא תירשם? תירשם. לא תעשה סאבסקרייב? תעשה סאבסקרייב. לא תכתוב איזו הודעה קטנה? איזה לייק? תגובה? משהו. שתף אח שלי. אם כבר הגעת. חבל. תירשם.